כל האהבות הזמניות, ניצחת לי את הזמן ואת הנצח. אחרי כל הנפילות והקביעות, נפתח לי המזל את המפתח. שלום, נינה, מזל טוב, בריאות, שמחה, חיים טובים, תזכו לשנים רבות, עם דוד ביחד. תמשיכו ככה, שתהיו מבורכים מפי עליון. אמן. אמן. נינה שיקרה, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, בהצלחה עם דוד. אוהבת אותך המון המון המון, נשיקות. עכשיו שוב נסחפים כמו גלים קטנים אל חוף מבטחים, לא חשוב לי מה אומרים. מזל טוב עד 120, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם ואוהבת אותך המון. מזל טוב לנינה, בריאות איתנה, חיים ארוכים, טובים, שמחים ומאושרים, אמן. עלינו את כמו השמש, לב של זה כל התפילות שכיוונתי עכשיו, האור שחסר לי כל השנים. יום הולדת שמח, ים של בריאות, עושר, הצלחה בחיים. תצליחי בכל מה שתעשי. אוהב מכל הלב, ומאחל אחד 120, אבישי. היום הולדת, היום, יום הולדת, היום, יום הולדת לנינה. נינה יקרה. מלא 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 מזל טוב, אוהבים אותך המון המון, מאחלים לך את כל הטוב שיש לעולם להציע, תהני, תחגגי, ואין על דוד בכל העולם. ותישארי ככה ותכיני לנו כל הזמן לחמניות. ועוד דברים אחרים טעימים. אנחנו אוהבים אותך מאוד. מאוד. נכון פופו? תגידי לך. אתן לך את כל החיים. אתן את הכל. נינה יקרה, המון מזל טוב, עד 120, בריאות, הצלחה, שפע, פרנסה טובה, שלום בית אמיתי, אוהבים אותך, מאחלים הרבה מזל טוב. נינה, מזל טוב, עד 120, הרבה אושר ואושר. אמא, מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר, נחת, ורק טוב כל החיים, אוהבים אותך. אוהבים אותך הרבה, נינה, ביי. מזל טוב. מזל טוב. תביני שאת כל חיי. המון המון מזל טוב לאמא, עד 120, אושר ואושר, בריאות, הצלחה וכל טוב. נינה, מזל טוב, הרבה בריאות, אושר ואושר, שמחה ונחת, שכל משאלות ליבך יתגשמו, אמן. מכל האהבות הזמניות מצאתי אהבה שתנצח, אחרי כל השנים והדמעות הגעת לחיי כמו אור ירח. עכשיו שוב נסחפים. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Nina. מזל טוב נינה, שיהיה לך הרבה אושר, בריאות, פרנסה טובה, חיים מאושרים לכל מי, לצד כל מי שאוהב אותך. אוהבים אותך, נשיקות. נינה, המון מזל טוב, שתהיה בריאה, מאושרת, שמחה בחלקך, שתהנו, שתבלו, תעשו חיים. מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם, גם לך וגם לדוד. המון בריאות. מזל טוב. כמו גלים קטנים אל חוף מבטחים, לא חשוב לי מה אומרים עלינו. נינה יקרה, מזל טוב להולדתך, רוצים לאחל לך מזל טוב, אושר, בריאות, זוגיות טובה, הצלחה, שפע, נשמה טובה, תזכו לשנים רבות ונעימות. מי ייתן שבכל אשר תפני תשכילי ותצליחי, מאחלים מכל הלב באהבה גדולה. לני? לנינה היקרה שלנו, המון המון מזל טוב, שתמיד תהיי בריאה ומאושרת ושמחה,
ושיהיו לך חיים טובים, וכל מה שתרצי יתגשם לטובה ולברכה. תודה רבה שנכנסת אלינו לחיים, ואנחנו מקווים שתישארי עוד המון המון שנים איתנו בכיף. אז אוהבות אותך המון. נשיקה? נשיקה לנינה? נו? אוהבות אותך. אתה כמו השמש, לב של זהב, כל התפילות שקיבלתי. נינה, מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך. אינוש, יום הולדת שמח, המון מזל טוב, עד 120. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, בראש ובראשונה, בריאות, בריאות, שזה הדבר הכי חשוב, אושר, הצלחה, המשך זוגיות מהממת עם דוד, המדהים. תמשיך להיות בן אדם מקסים, חייכן, מצחיק, באמת, בעל לב רחב עם המון נתינה, המון המון נתינה. באמת מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת אותך המון. יום הולדת שמח. נינה יקרה, מזל טוב עד 120. המון בריאות, הצלחה, אושר, אהבה. תמשיכי להיות אישה כזו מדהימה, שאוהבת ודואגת ועוזרת. אני אוהבת המון. תבין שאני